שאלת הקהל. מה השאלה? אגדי אתם חופצים? תשמע, אני חושב שהם חופצים. לכל בניגוד לסטארט-אפ יש את הליכוד שלו. רגע, מה זה את הליכוד שלו? אח שלי, שים לב, מסך. נדיר שווה נקודה. נדיר במיוחד שווה 2 נקודות. אדיר שווה 3 נקודות. מדהים שווה 4 נקודות. ואגדי שווה 5 נקודות. באמת? מה זאת אומרת? כמו בלייבים? כמו שהיינו עושים פעם? נכון. באמת חופצים באגדי, אני לא שמעתי. חברים, בפעם האחרונה, לפני שנתחיל את המשחק הרביעי. אגדי אתם חופצים? חברים יקרים, שימו לב, כמו שאמרתי, יש כאן אנשים שיש להם סטנדאפ בקהל. אני רוצה שעכשיו שכל מי שיש לו סטנדאפ, שיראה לי את הסטנדאפ שלו בקהל.